שלום לכולם, זה ולוג מספר 1. אנחנו פה, אבא תגיד שלום. אנחנו לילה נפלא הנסיעה, מתרגשים, הדברים מאורגנים, ונפגש ממשיך. לב-ארי, במצב המועדף עליי. רק שאם כבר לישון, אז אני מעדיף לעשות את זה במיטה, שלכל איבר ואיבר יש את המקום שלו. עבר עליי מסע לא קל. יודעים מה? אולי נעצור רגע לצפות בתמונה המכניעה ונתחיל מההתחלה. טוב, זה אני, שנה לפני הבר מצווה. יושב עם אבא ואמא כדי להחליט מה הפרויקט שאותו אעשה, שיכניס אותי לעולם המבוגרים. אני יושב על המחשב. אינסטגרם. מה עבר לי בראש שחשבתי שאצליח לגייס 50,000 דולר לפרויקט מים באפריקה? למזלי הטוב, יש לי חברים, יותר נכון חברות, שהחליטו לעזור לי עם השיגונות שלי ולעבוד קשה כדי לגייס כסף. כן, גם אחים שלי ואחותי הצטרפו למאמץ. הזמן עבר, הכסף זרם, לא ממש, ומועד הטיסה הלך והתקרב. טוב, כרגיל, אמא אומרת שאני רץ מהר מדי, וקודם אני צריך להסביר על הפרויקט. החלטתי לוותר על מתנות לבר המצווה, ובמקום זה לגייס כסף מאנשים. וביחד, עם ארגון שנקרא Innovation Africa, לדאוג להספקה של מים נקיים כל הזמן בכפר בטנזניה, שנקרא Sasajila. אני חייב להודות שלמרות שממש רציתי לעשות את הפרויקט ודיברתי עליו המון, לא ממש הבנתי עד כמה זה חשוב. לא הצלחתי לדמיין איך אנשים חיים בלי מים. הרי שמישהו מסיים אצלנו את המים החמים במקלחת, ישר מתחיל בלגן. מי גמר את המים החמים? אז לחיות בלי מים זורמים? אבל יודעים מה? אני שוב קופץ קדימה. נחזור למועד הטיסה. ארזנו מזוודות, יותר נכון, עם הארזה. בזמן שאני שיחקתי בפלייסטיישן, או בטלפון, או במחשב, ודאגנו להביא המון מתנות לאנשי הכפר. זהו, יצאנו לדרך, והדרך התארכה, והתארכה, והתארכה, אבל בסוף הגענו, ומה שראינו עלה על כל דמיון. אתם יודעים מה? עכשיו אני אחרוג ממנהגי וקצת אשתוק. אני חושב שהמראות מדברים בעד עצמם. עדיין מנסה להקל את כל מה שחוויתי וראיתי. פגשתי ילדים בני גילי, שלא מבטרים וקמים בכל יום ב-4 לפנות בוקר, כדי ללכת 10 קילומטרים לבית הספר. שם הם ילמדו עד 17:00, ואז יעשו את אותה הדרך חזרה הביתה, רק כדי להגיע לאסוף ג'ריקנים וללכת 5 קילומטרים לביצה הקרובה, כדי לחכות בתור ארוך, למלא מים מלוכלכים, ולחזור כל הדרך עם ג'ריקן כבד, שבתוכו המים שמיועדים למשפחה שלהם. ראיתי את הביצות, המים המעטים שישנם כל כך מלוכלכים, שזה מפחיד לשתות מהם. פגשתי אנשים טובים, שמחים, שחיים בעוני ודלות, אבל מאושרים מהביחד שלהם. ראיתי הרבה אור בעיניים שלהם, והם פתחו בפניי את ליבם. אבל הרגע הכי מרגש מבחינתי, היה לראות את הילדים הקטנים קופצים משמחה, והמבוגרים בוכים מהתרגשות, כשהברזים נפתחו והמים התחילו לזרום. הם לא האמינו שדבר כזה אפשרי. זה לא היה קורה בלעדיכם. אתם, כן, כן, אתם, שהסכמתם ללכת עם שיגעון של ילד ולתמוך בפרויקט. זה לא היה קורה בלעדי הארגון Innovation Africa,
שמכיר את השטח וקשוב כל כך לצרכים של האנשים. אלגזי, היי. וזה לא היה קורה בלעדי המשפחה והחברים שלי שהתגייסו לטובת הדבר הזה. אז מה למדתי מהחוויה המדהימה הזאת? אני בטוח שיש הרבה דברים שעוד לא הקלתי או הבנתי, אבל דבר אחד היה ברור לי. יש כפר קטן בטנזניה ששמו ססג'ילה. שם גרים אנשים שהפשטות שלהם תאורה. הלב שלהם רחב. הם פותחים בפניך את ביתם ומקבלים אותך בחום ובצלילים שעוטפים את כולך. הם מכניסים פרופורציות לחיים ומלמדים להודות על הטוב.